לא לדלג. הייתי עבודה, בשפל. את לבד, אף אחד לא מבין אותך. ואז הגיע נוחי. גברת, תירגעי. גברת, תירגעי! היי, אני נוחי בן כנען. כבר 30 שנה אני מחלץ ישראלים שנתקעו בחול. הלו. כן. איפה את? אתה הולך לקבל חילוץ בלייב, בואי איתי. אני ליד החלון. תעלה, אל תהיה חננה. גברת, קודם כל תירגעי. שמרי על קור רוח. נוחי? זאת את. אני לא יודעת מה לעשות עכשיו, אני לא יכולה שהכל ירד לי במכה. גברתי, הכל בסדר, תשתמשי בישרקר. גם שאת בחול את יכולה לפרוס את התשלומים. ובחיים שלך, אל תרמי עליי את הכל בטלפון. כן, אני בא. אדוני, תירגע. נוחי כאן. הכל בסדר, נמצא לך ATM. איפה לא הייתי? שונזליזה, בודרום, השוק הצב בבנקו, קדווה, אוקספורד סטריט בפאקן בלק פריידי. כשצריך אותי, אני שם. אשתך צודקת, אם ישראכרט יותר משתלם. כנס למחשבון באתר, תראה. שמע, נוחי, זה באמת מדהים. אבל בסופו של דבר, מה מניע אותך? כסף, אחי, מה מניע אותי? קאט, קאט, קאט. בוא נעשה את זה שוב. נוחי, מה מניע אותך? תחושת השליחות, אחי. אהבת אדם נטו. אזהרת מסע לישראלי. לא טסים לחול בלי ישראכרט. ייכנסו לאתר ותיהנו מהפעלת ביטוח נסיעות, פריסה לתשלומים, חישוב מתח, איתור ATM, כן. ומעקב אחר ההוצאות. איפה? גם בחול. תכלס, אין על ישראכרט.